רוצה את באב, מחכה קצת. רק הוא מחפש את המסירה בין גבוה לגבוה, זה בדיוק מה שקורה, ומכאן הדרך לשתיים, הכי קצרה ואלגנטית ש... הוא רוצה את עצור מול אנואקו, הוא לא יכול לשמור על אנואקו. בטל חצי מרחק, עם הפאול, מרוויח גם את השתיים פה. תקופה טובה של הרצליה, ואנחנו נמצאים בעיצומה של תקופה טובה בהרצליה. סנדי קו... כן, גם לגברים. למה לא? מי עושה סל בחצי שנייה? מניה סרוף! מה? אפשר להספיק לעשות את המהלך הזה של בנייה סרוף? זאת השאלה. אני חושב שכן. אני לא בטוח שהשעון הופעל בזמן. חנוך, היה פנוי לשלושה, מעדיף את הארל, עכשיו מסדר התקפה, גם באטל וגם ג'ונס, כל אחד משתי עבירות על הפרקט, את הארל זה לא מעניין. השנייה לדעתי, הוא מדייק בה, ואנחנו כבר בהפרש דו ספרתי אדום, רק רגע, אומר בה, ואני פה. זה גם צריך להשליך על הטיפולים הגנתיים של הרצליה, תשמע, באטל באמת שחקן אחד על אחד טוב, תשים לב שבדרך כלל הוא יסיים את המהלך כשהוא הולך ימינה. דוסון, מתקיף מצד ימין, מחליף ידיים בפיניש. דוסון, מרגיש את זה עכשיו עליו, מחטיא, קמפ, תראה את הריחוף! עם הפאול גם שם את השתיים והולך אל הקו. אתה זוכר את בוקר מהפאול. יפה, תראה את זה! אולי עכשיו, הנה היתרון של הרצליה. לדוסון. מתכוון. עכשיו זה נכנס טוב לאונואקו, את היחד, ועכשיו הוא אומר, אני זוכר, פעם שעברה שעמדתי שם, חטפתי שתי חסימות. בוא נראה מה לאחור, נדבר על ההתקפה ונראה פה את העזרה של בריסקר על החיתוך של אונואקו, אבל אתה רואה, זה ליווי, אני אמור ללוות, מישהו אמור לקחת, לא לקח, אז לא יודע, אז אני אכתוב את הדם. אז חטפתי את הדם. במעמד שני לוקח את הריבאונד, קרביץ פתוח על הקו, אבל לוקר רוצה לבד, לוקר! הנקודות הקלות, הצ'יפ פוינטס, בוא ננסה להימנע מהם, אומר קפלן, לא לחלום, לא להסתכל סביב, לבוא, לקחת, תזמו. הנה בריסקר. פלוטר נדחף מאחור, שם את השתיים והולך לקו הראשין, פעולה גדולה עכשיו של בריסקר, הוא כבר על 10. הרצליה עכשיו, חצי התקפה הלכה, הוגר, משאיר על הגב את בנטל, נותן לבנקליט לקט של שוט. איזה יד לבנקליט. מדהים. נספר אולי לבד את כל ההבדל בין הקבוצות. והנה עוד כדור חוזר התקפי, ועוד שתיים של אונואקו. זה פחות רלוונטי. 14 נקודות, 17 כדורים חוזרים, 7 מהם בהתקפה. כולל היפה מכולם. הלו, זה שראינו זה אתה. תן לנו ריבאונד 20 של האיש הגדול, תן לנו. הארל, יורו סטפ. לגלגל, טוב. זה היה... חד צדדי במשך כמעט 3 רבעים וזה הספיק.